חידושין דאף סמכתס תס. אומרת המשנה רבי טרפון אומר יכולים ממזירים להתאר. להתאר הכוונה שהזרע שלהם כבר לא יהיה פסול כבר לא יהיו ממזירים. כיצד? ממזר שנשא שבחה עוול עד עבד. שחררו נמצא הבן בן חורין. רבי עזר אומר הוא לא מסכים עם ההיתר הזה ואומר הרי זה עבד ממזר. אם היה לאור רבי טרפון לכתחילי כאמר עוד יאבד כאמר מה הספק? הרי בעצם מצד הדין אסור לישראל להתחתן עם שבחה כתוב לא יהיה קדש בישראל? אז, אז האם הכוונה היא דווקא לישראל כשר? אבל ממזר מותר לו לכתחילה. <אז> או שבאמת רבי טרפון מתכוון בדיעבד, לכתחילה לא ניתן לו אישה. טוב <אז> שמע, אמרו לו לרבי טרפון, תיארת את הזכרים ולא תיארת את הנקבות. <אז> והיא אמרת לכתחילי כאמר, ממזרת נמי תינסיב לעבדה. <אז> זאת אומרת ככה, בישלם אם אתה אומר שזה רק בדיעבד. אז אף אחד לא ירשה לעבד, אלא לממזר, להתחתן עם שפחה. אז מה הוא עושה? ילך למקום שלא מכירים אותו, יספר להם שהוא עבד, ואז יוכל להתחתן עם שפחה. אבל זה רק גבר יכול לעשות. אישה לא יכולה, אין דרכה ללכת ולהתחפש ודברים אחרים, זה לא מתאים. אז אין תקנה לנקבות. אבל אם אתה אומר שהוא מתיר לך תחילה, אז מה הבדל? גם לאישה, תן לה להתחתן עם עבד, והוא יתייחס אחריו. עונה גמרא, לא. עבד אין לו חייס. אז מילא זה לא יעזור. תוש תושמדוש פזיכני דרבי שמלי ממזר הוה. המארח שלו היה ממזר. ואמר לה, היא הקדמתך, אם אני הייתי מכיר אותך לפני שהתחתנת, תיארתינו לבניך. הייתי מציע לך את העצה הזאת. אז היא אמרת בשלמל מלכתחילה שפיר. אלי אמרת, דעבד, מה הניעו? דמן סבלי עצה ו... מה הניעו? מה הוא יגיד לו לעשות דבר אסור? עונה גמרא, יש פתרון. דמן סבלי ואמר להזיל גנו. ויזדה בן בעבד עברי. אז רש"י אומר שהגמרא יכלה לשאול על זה, מה פירוש? ללכת לגנוב זה עצה שאפשר להציע אותה? זה גם דבר עצור. אבל הגמרא השאלה יותר טוב. הגמרא שתובי שני לרבי סמלוי עבד עברי מהווה? הרי בכלל לא נהג עבד עברי, ואו אמר אין עבד, עבר, עבד עברי נוהג אלא בזמן שהיובל נוהג. אלא לאו, מדברי רבי סמלי האלה הבנו. שמע מינא שרבי רבי טרפון לכתכי לקאמר שמע מינא. לא אומר אמר רבי לומר שמונה לך קאב טרפון. רבי אליעזר אומר הרי זה עבד ממזר הוא חולק. אומר רבי אלעוזר הייתה תמיד רבי אליעזר. דאמר קרא לא. בפסוק כתוב דור... אה... לא שנה פסוק. גם דור עשירי לא יבוא לא בקהל השם. מה זה לא? הלך אחר פסולו. אם יש איזה פסול זה הולך אחריו. ורבנן, ההוא בישראל שנשא ממזרת. שק דת חמיניה למשפחותם לבית אבותם כתיב ונכשיר את הולד אתה לא אפקה ורב לזר אומר לאף אף אגב דכתיב למשפחותם לבית אבותם בכל אופן אתה בא ואומר אתה לא אפקה ומוציא אותו מהכלל והולך אחר האישה לפסול אז הוכנה מאף אגב דכתיב בדרך כלל האישה וילדיה תהיה לאדוניה אתה לא אפקה ורבנן הם עונים כל ולד במאי שפרה כלנית כוולד במאי בהמה דמי שאין לו שום יחס וקשר לאבי לכן אין שום צעד לייחס אותו לאבא הממזר. הדרן עלה אחרי מאו בסייעתא נשמעי. פרק רביעי, אומרת המשנה עשרה יוחסין עלו מבבל, עלו או העלו. זאת אומרת, כשעזרא הסופר עלה מבבל, הוא העלה ועלו איתו עשרה יוחסין. שגה, עשרה סוגי ייחוס שבאו איתו. מי הם? כהניה, לוייה, ישראליה. חלולה, חלל זה אדם שנולד מפסול כהונה והוא כבר לא כהן. גיירה וחרורה, גרים ועבדים משוחררים. אחר כך יש לנו ממזירה, נתינה, נתינה זה הצאצאים של הגבעונים, שמלו במי יהושע שדוד גזר עליהם. שתוכי ואסופי זה כבר המשנה תפרש מה זה. ואומרת המשנה להלכה, הכהן אל לוייה וישראל הם מותרים לבוא זה בזה. כהן יכול להתחתן עם לוויה עם ישראלית וישראל יכול להתחתן עם כהנת ולוויה וכולי. עכשיו, נדלג על הכהנים. לוייה ישראל, חלולה, גיירה וחרורי מותרים לבוא זה בזה. אבל כהן לא יכול להתחתן עם חללה וגם לא עם גיורת ומשוחררת. כיוון שהם בחזקת זונה. גיירה וחרורי ממזר הוא נתיני, שיתוכי ואסופי, כולם מותרים לבוא זה בזה, מותר לממזר להתחתן עם גיורת או לגר עם ממזרת, למה? כי כתוב שהם לא יכולים לבוא בקהל השם, בקהל גרים לא נקרא קהל. ואילו הם שיתוכי, כל שהוא מכיר את אמו ואינו מכיר את אביו, שהוא קורא למישהו אבא, אמא שלו משתיקה אותו. הסופי, כל שנאסף מן השוק ואינו מכיר לא את אביו ולא את אמו. אז למה מותר להם להתחתן עם ממזר? אולי הם לא ממזרים? אז רש"י אומר שבקהל ודאי אסור לממזר לבוא אבל בקהל ספק מותר לו לבוא. אבא שאול היה קורא לשיתוקי בדוקי הכוונה שלפעמים אפשר לבדוק את זה ולהכשיר טבלי. אומרת הגמרא אמרנו עשרה יוחסין עלו מבבל מה יאיר נתניה עלו מבבל ניתני הלכו לארץ ישראל למה עלו? למה לא כתוב הלכו? זה חלק ראשון. עונה הגמרא מילתא גבור אקומה שמנו כנתניה וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך מלמד שבית המקדש גבוה מכל ארץ ישראל וארץ ישראל גבוה מכל הארצות. זאת אומרת, אמר הפסוק שהבאנו עכשיו דיבר על בית המקדש ביחס לארץ ישראל. אז בישלמי בית המקדש גבוה מכל ארץ ישראל, אנו דכתיב דברי יריבות בשעריך וקמת ועלית לבית המקדש. אלא ארץ ישראל גבוה מכל הארצות מנהלה. עונה הגמרא דכתיב לכן הנה ימים באים לאום השם לא יאמר עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים. אז מה יגידו כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארץ צפונה ומכל הארצות אשר ידחתים שם? אז כתוב שמכל הארצות, מה כתוב? העלה. טוב, אז הסברת לנו למה כתוב עלו ולא הלכו. אבל מה יערד אתני עלו מבבל? נתניה עלו לארץ ישראל, הרי בסוף הנקודה היא מה יש בארץ ישראל? אז התן הבא מסייע פה לרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר לא עלה עזרה מבבל עד שעשה כסולת נקייה ועלה. הוא חשש, כיוון שהוא וכל התלמידי חכמים עולים עכשיו לארץ ישראל, אז כל הפסולים שבבבל התערבבו עם הכשרים. אז מה הוא עשה? הוא לקח איתו את כל הפסולים איתו ביחד. והשאיר את בבל נקייה משום פסולת. ומה הרווח? הרי עכשיו הפסולים יבואו בארץ ישראל והתערבבו. התשובה? שכיוון שבארץ ישראל הייתה לשכת הגזית, ששם היו יושבים כאלה שהיו מייחסים את הכהנים והלווים, <coughs> בכל יום, אז היו מאוד נזהרים, אז היו נזהרים בפסולים. איתמה, אביה אמר הוא גרס במשנה עשרה יוחסין עלו, זאת אומרת עלו מאליהם פנם, ורוביה אמר העלו פנם, מה הוויכוח בקומיף לגבי בן רב לא דאמר רב לוזור לא עלה עזרא מבבל עד שעשה הסולת כסולת נקייה ואללה אביי אל איטלי דרבי אלוזור אלא הוא אומר שהם עלו לבד רוב איסלי דרב לוזור יבייתם בדיקולל מאטלי ודרב לוזור שעזרה העלה אותם ואוכל באוקו מפלגי מרס דבר עפרו שעפרישינו הוא הבדיל אותם מן הכשרים והעמיד אותם לבד אז ממילא כבר לא הייתה להם ברירה ומנפשי וסיליקו הם אמרו נעלה לארץ ישראל אולי שמה ישכחו את הפסול שלנו אומר סבר בעל כוחה יו עסוקינו. בשלם אלמנדה דאמר עלו. היינו דאמר רבי לומר שמואל כל ארצות תישא לארץ ישראל וארץ ישראל יישא לבבל. אלמנדה דאמר העלום אז גם בארץ ישראל מזהים אותה מי ידינו אז למה ארץ ישראל פחות מבוררת מבבל? אייסע זה לשון ערבוב כן? כי באיסע אמוריו כן מחמים שמרים. אומרת הגמרא נהי די ידה לאהוד אבל ולדורי אחי לא לא ידה כמו הנקיות שהיה בבבל. בשלם למן דה מהר, לו היינו דכתיב בספר עזרא אל הנהר הבעל אחווה. ונכנה שם ימים שלושה, ואז ואבינה בהם, ובו הכהנים, ומבני לוי לא מצאתי שם. זאת אומרת, אתה אומר, עזרא לא העלה אותם על כוחם, הוא לא יודע מי בא איתו. אז הוא עשה חניה, התחיל לבדוק מי נמצא, ואז הוא רואה שכה... שכהנים יש, אבל לויים כשרים אין. ומה שכתוב כאן, שאלו עשרה יוחסין, שאלו לוויים, זה היו לוויים כאלה, פצועים, שלא יכלו לשיר בבית המקדש. מאיפה הם היו פצועים? שכשהוריד אותם לבוחדנצר לגלות, הוא אמר להם, בואו תשירו לי. אז הם קצצו את בעונות ידיהם, והם אמרו לו, איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר? אז הם אלה שעלו, אבל לוויים רגילים לא עלו. ורש"י אומר, למה לא עלו? לפי שהיו יושבים בבבל בשלווה, והעולים בירושלים היו בעוני ובתורח המלאכה ובהימת כל סביבותיה. אבל לפי המאן דאמר שעזרא הביא אותם בעל כורחם אלא למאן דאמר העלום. המזהר זהיר. הרי הם ידעו בדיוק מי עולה איתם. אז איך הוא לא ידע שיש איתו, שאין איתו לוויים כשרים? עונה הגמרא נעיד דייסדאור בפסולים? זה הם שמו לב שכל הפסולים יבואו איתם. אבל בקשרים הם לא יסדרו מי יבוא, מי יעלה איתם, כהנים, לוויים, ישראלים ואז פתאום התברר שלוויים כשרים לעבודה לא באו. כהן אל לוויה וישראל הם מנהל הנדס ליקוד, הכתיבה ישבו הכהנים והלוויים ומן העם והמשוררים והשוערים והנתינים בעריהם וכל ישראל בעריהם. חלו לגר וחרורי, חלו למינון לנתניה. רבי יוסף אמר גדולה חזקה. מה גדולה חזקה? שנאמר הוא בני הכהנים, בני חבייה, בני הקוץ. בני ברזיליה שלקח מבנות ברזיליה גלעדי אישה ויקרא על שמם אלה שהם היו כהנים ביקשו כתבם המתייחסים ביקשו את הייחוס שלהם ולא נמצאו ויגואלו מן הכהונה אמרו להם אתם לא יכולים להיות כהנים ויאמר התרשתה להם התרשתה זה נחמיה ורש"י מביא את הירושלמי שאומר למה קראו לו התרשתה שכיוון שהוא היה עובד אצל המלך והוא היה צריך לטעום כל יין לפני שמגישים אותו למלך אז לכן התירו לו באופן מיוחד לשתות יין של נוכרים וזה מה שנקרא התיר התירשתה התירו לו לשתות אז ויאמר התירשתה להם אשר לא יאכלו מקודש הקודשים עד עמוד כהן לאורים יתומים. ואמר להם הרי אתם בחזקתכם במה הייתם אוכלים בגולה? בקודשי הגבול היינו בתרומה אף כאן נמי בארץ ישראל בקודשי הגבול עד כאן אז אומרת הגמרא בוא נברר ולמאן דאמר מעלים מתרומה ליוחסין אם אתה רואה כהן שאוכל בתרומה, אתה יכול להתחתן איתו, הוא ודאי כהן. אז אנא דאכול בתרומה. איך אתה מאפשר להם לאכול בתרומה? עטו לעסוקין יבואו להעלות אותם מכאן ליוחסין. עונה הגמרא שאני אתם דריה חזקתיו. כיוון שכולם יודעים שלמרות שהם אוכלים בתרומה, הם לא עובדים במקדש, והם לא אוכלים מן הקודשים, אז ידעו לא להעלות אותם לכהונה. אז ואלא מהי גדולה חזקה? מה שיש פה איזה... פלוס לסמוך על חזקה, תשובה היא דמיקרא יחול בתרומה דרבנן ולבסוף שידרגו אותם על סמך החזקה לאחור בתרומה דאורייתא. בבבל התרומה היא רק דרבנן, בארץ ישראל זה תרומה דאורייתא. אומרת הגמרא ואיבא איתם אל העולם אשתונאמה רק בדרבנן אחול ובתרומה דאורייתא לא אחול. מדאורייתא רק דגנתי ראש ויצחה יאפשר הדברים לא חייבים. ואז מה? וכי מסכינה מתרומה ליוסין רק אם ראית מישהו אוכל בתרומה מדאורייתא אבל מדרבנן לא מסקינא אז יחי מה היא גדולה חזקה? עונה גמרא דמיקרא, כשהם אכלו בקודשי הגבול, לא היה סיבה לאסור עליהם, כי לא יקליה מגזר משום תרומה דאורייתא. כי בבבל אין תרומה דאורייתא. אבל לבסוף, אף אגב דאייקליה מגזר, לא להתיר להם תרומת רבנן, משום שאולי הם יבואו לאכול בטעות תרומה דאורייתא. בכל אופן, בגלל שגדולה חזקה, ודרבנן נכור בדאורייתא לא אכול. שותם הרב והכתיב, ויאמר התירשת עליהם, אשר לא יאכלו מקודש מה המשמע? בקודש הקודשים הוא לא יאכל. הכל מידי דנאכל גם תרומה דאורייתא. נונה גמרא אחיקה אמר. לא מידי דמקרה קודש ולא מידי דמקרה קודש לא מידי דמקרה קודש שזה תרומה דכתיב וכל זר לא יאכל קודש, וזה בוודאי נאמר על תרומה. למה? כי כתוב שם הוא בא השמש ואת הערב ואחריו יאכל מן הקודשים. זה לא יכול להיות בקודשים רגילים. כי אותם צריכים, אפשר לאכול אותם רק אחרי שהוא יביא את הקורבן. אלא ודאי שמדובר בתרומה. ולא מידי דמקרי קודשים דאמה קרא בת כהן כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תאכל מה זה תרומת הקודשים, ואמר מר במורם בין הקודשים לא תאכל שזה החזה והשוק של קורבן השלמים שנותנים לכהן, זה הם לא יכולים לאכול. עד כאן דף סמך תס.